היום יש טיול? היום אין טיול? אתמול היה טיול? בוקר טוב, אביבית. בוקר טוב ומבורך. מה זה? היה כאן מישהו? יש כאן מישהו. מי? אני. ויש כאן שתי מזוודות וחבילה אחת. ואני חשבתי שזה פסנתר. לא, אלה הם החפצים שלי והם יישארו כאן עד שמצא חדר. מה זאת אומרת? מה קרה לחדר שלך? היה חדר, ועכשיו אין חדר. הרי גרת יחד עם חברתך אצל גברת דניאלי. הבן של גברת דניאלי חזר במפתיע מחוץ לארץ, ומיכל ואני בלי חדר. אז מה עושים? מה עושים? מחפשים. נו? מחפשים, אבל לא מוצאים. כלומר, יש הרבה חדרים, אבל אין חדר בשבילנו. יש וילה מרוהטת בסביון, יש דירה בכיכר מלכי ישראל עם ארבעה חדרי שינה, ויש גם חדרים מרוהטים, אבל אף אחד לא רוצה שתי בחורות. למה? מה טוב יותר משתי בחורות צעירות? לא בשביל בעלות הבית. הן מעדיפות בחורים. בחורות מחפשות כביסה, בחורות מבשלות, בחורות מגעצות. אם יש בחורות, יש צרות. ואיפה את גרה לעת עתה? בינתיים אני שנה בסלון אצל ההורים של גיסתי, אבל זה לא עסק. טוב, אני אמצא לך חדר... לכן או... חדר. מיכל ואני רוצות לגור ביחד, זה זול יותר. בסדר, אני אמצא לכן חדר עוד היום, או ששמי לא סימן טוב. אבל קודם אני צריך לטלפן. אני לא מבין. מישהו סידר את השולחן שלי? היה כאן פנקס כתובות, עכשיו אין כאן פנקס כתובות. היה כאן מכתב מלונדון שצריך לענות עליו, עכשיו אין כאן שום דבר. היה אי סדר, אבל מצאתי הכל. עכשיו יש סדר, ואני לא מוצא שום דבר. רגע אחד, הכל יימצא. בבקשה. היה פנקס כתובות? יש פנקס. היה מכתב מלונדון? יש מכתב. רק לא להתרגש. תודה לך, מלכת הסדר. ועכשיו מחפשים חדר מרוהט. חדר גדול, נקי, עם כניסה נפרדת, במקום שקט, אבל לא רחוק מתחנת אוטובוס. עם בעלת בית נחמדה, אבל לא יקר מדי. עכשיו אני מבין למה אין חדר לפי טעמך. בוקר טוב, בקשר לחדר. חדר גדול. כן. שתי בחורות נחמדות. מה הכתובת? עוד היום. אין בירה. יש בירה. הייתה בירה. יש פה מישהו? אין פה אף אחד. היה כאן מישהו. אין כאן כלום. חצי קומה ונגיע. בדיוק כפי שאמרתי לכם.
חדר עם כניסה נפרדת. מה, זה הכל? לא, יש גם מטבח קטן, שם. זה מטבח? זה מטבח. יש במטבח חשמל? אין חשמל במטבח, יש חשמל בחדר. קונים חוט ארוך, תוקעים אותו כאן בקיר, מבשלים בחוץ. יש שם עכברים? מה פתאום עכברים? אין שם עכברים. אין עכברים, אבל יש מקקים. אז יש כאן כמה מקקים. יש אמבטיה? אין אמבטיה, אבל יש מקלחת. הנה, מקלחת. תצטרכו להתקלח בבגד ים. או בחושך, בלילה. או שנבקש מהשכנים תשלום עבור הצגת סטרפטיז. אין שירותים? בהחלט יש שירותים. ובכן, איפה השירותים? זאת בכלל לא בעיה בשביל בחורות צעירות. למטה, בקומת קרקע. כמה פעמים ביום הולך בן אדם לשירותים? פעמיים, שלוש פעמים. כמה מדרגות שטוב בשביל הפיגורה. אבל תראו את הנוף. מכאן רואים את כל הגגות של תל אביב. יפו, מגדל שלום, תיים, את רידינג דלת. נכון, הנוף יפה. אין שירותים, אבל יש נוף. אין מטבח, אבל יש כניסה נפרדת, לא? האם לא יותר טוב לגור כאן מאשר בתוך דירה של מישהו אחר? כאן יש לכם פרטיות מוחלטת. אף אחד לא שואל מתי אתן חוזרות הביתה, מי בא לבקר אצלכן. אף אחד לא אוסר עליכן לנגן בפטיפון או לכתוב במכונת כתיבה, זה נכון, יש המון פרטיות. יש פרטיות, אבל אין נוחיות. יש חדר, אבל אין קופצים. בוא לבנות, זה לא בשבילכן. יש הרבה מעוניינים. אתן עלולות להתחרט. למעלה היה נוף יפה. אין דבר, יש עוד חדרים. סליחה, אדוני, אולי אתה יודע איפה זה רחוב הרקפות מספר 5? אתם ממשיכים ישר, מגיעים לקיוסק. ממשיכים הלאה, וליד טלפון ציבורי על העמוד פונים ימינה, ואתם ברחוב הרקפות, בלי בעיות. תודה רבה. בבקשה. אין כאן שום קיוסק. יש סנדלריה ויש צרכוניה, אבל אין קיוסק. היה כבר בית על עמודים. היה כבר עמוד טלפון. אבל לא היה טלפון על עמוד. הנה, יש כאן קיוסק. ועכשיו, איפה יש טלפון ציבורי על עמוד? הנה, יש! איפה? הנה! שם יש טלפון ציבורי על עמוד. מצוין, עכשיו ימינה לרחוב הרקפות. 11, 9, 7, אבל אין פה בית מספר 5. יש גם 5. עכשיו, איפה כאן משפחת קירשנבאום? יש כאן פייגנבאום. יש גם אפלבאום. אבל אין כאן שום קירשנבאום. יש קירשנבאום, בקומה השלישית. ברוך השם. שלום, באנו בקשר לחדר המרועט.
אני דיברתי איתך בטלפון. ייכנסו בבקשה. אמיר יונדב, מהר לחדר. היו כאן ילדי השכנים, אל תשימו לב. אבל יש כאן ילדים. אלו שלי. כמה יש בלי עין הרע? שלושה. כן ירבו. שיהיו בריאים. הנה בבקשה, הנה החדר בשבילכם. סידרתי אותו באופן מיוחד בשביל בחורות. היה כאן ארון קטן והייתה מיטת ברזל והיו וילונות קרועים. עכשיו הכל חדש. יש כאן ארון גדול ויש ספה כפולה עם מזרון קפיצים ויש וילונות מידי עולן. 40 לירות המטר שילמתי. קודם גר פה בחור, אבל אני מעדיפה בחורות. זאת הפעם הראשונה שאני שומעת את זה. למה את מעדיפה בחורות? שכר הדירה נמוך מאוד, 200 לירות לחודש. אבל פה ושם צריך איזו טובה קטנה. כמו למשל? קצת בייביסיטינג. כשאני הולכת עם בעלי לקולנוע או לחברים. ולפעמים צריך גם לשמור על הילדים כשיש לי מה לסדר בעיר. אבל זה שום דבר. הילדים שקטים ונחמדים. מה אתם עושים פה? איפה לקחת? אני אהרוג אותך. זה הארנק שלי. לא כדאי, להשאיר כאן ארנקים. סתם ככה. ילדים הם ילדים. אפשר להשתמש במדבר? זה בדיוק מה שרציתי לומר. אנחנו לא מדקדקים שלי שלך. אתן כמו בנות המשפחה. אם נשארים קצת כלים שלי, אתן שוטפות אותן. ואם נשארים כלים שלכן, אני שוטפת. כמו משפחה גדולה אחת. גברת קירשנבוים, אני חושב ששתי הבנות לא מתאימות לך. הן מאוד לא מסודרות. הן אפילו לא יודעות לרחוץ כלים. ואין להן סבלנות לילדים. מה אתה סך? טוב שאתה אומר לי. אם כך, זה לא בא בחשבון. מה אפשר לעשות? חבל. סליחה על ההפרעה. שלום. שלום. שלום ילדים. חמודים. זה היה מקום. איתם מכשפה, היו אולי איזה מיליון ילדים, היה רע. שלום! שלום, שלום. אין כבר כוח לחפש. אין סבלנות. בסדר, עוד כתובת אחת וגמרנו. היה כאן פעם גן, והייתה חורשה, והיו ספסלים. לא היו שם בתים. ועכשיו אין כאן גן, ואין חורשה, ואין ספסלים, אבל יש שיכונים. ויש צפיפות רבה כעת ורעש תחבורה אז היו כאן רק חולות היה פה ים וחוף היה חוף ויש עכשיו רק מלונות ואין מרחב ונוף אין נוף היה פה ריח פרדסים היה פה צח בהיר היה בהיר עכשיו השן יש בכבישים ויש זיהום אוויר יש יש כאן ילד יש כאן ילדה יש כאן ילדים. היה כאן ילד. Thank you.
הייתה כאן ילדה. היו כאן ילדים. היה עץ. היו עצים. הייתה חורשה. היו חורשות. יש עץ. יש עצים. יש חורשה. יש חורשות. אין עץ. אין עצים. אין חורשה. אין חורשות. לא היו חורשות. לא הייתה חורשה. לא היו עצים. לא היה עץ. שלום לך, סימן טוב. שלום, גברת קרמלי. היכנסו, בבקשה. תודה. הנה שתי הבנות, זו אביבית וזו מיכל. שמי ציפורה קרמלי. נעים מאוד, נעים מאוד. אפשר לראות את החדר שלך? בהחלט. זה החדר שלכן. שבו ותרגישו כמו בבית. חדר יפה מאוד. נחמד פה. אנחנו יכולות להשתמש במטבח? בהחלט. מדף אחד במקרר יהיה שלכן. אין שם מקום לתרנגול הודו שלם, אבל יש מקום לחלב, חמאה, שתייה קרה. מותר להשתמש בגז? מותר בהחלט. אתן יכולות לבשל לעצמכן ארוחה קלה, ביצה, קפה, תה. אנחנו בין כובח לא יודעת לבשל יותר מזה. שם מתחת לחלון יש חוט לכביסה שלכן. אני יודעת שבנות מחפשות, לכן הכנתי מקום לכביסה. כמה משלמים לחודש? 300 לירות. וזה כולל חשמל וגז. זה לא מעט. אבל זה שווה, יהיה לכן כאן בית. חשבתי שאתה איתנו. כן, אבל אני מכיר את ציפורה מאז שהייתי ילד קטן. ושובב גדול. איפה היית כל היום? חיכיתי לכם מהבוקר.
למה לא באנו לכאן לפני כן? למה סחפת אותנו לכל מיני חורים כשידעת שיש כאן חדר מתאים? אני מכיר אותך. לו הבאתי אתכן ישר לכאן, היית חושבת שבמקום אחר אפשר למצוא משהו זול יותר או טוב יותר. עכשיו אתן יודעות להעריך את מה שיש. יש יבלות ברגליים. אבל יש גם חדר. אני אלך להכין לכם קפה. תודה רבה. העולם עגול ופתוח, עננים בסך הולכים, אם בהם בצעד פתוח, טוב ללכת בדרכים. אם בהם בצעד פתוח, טוב ללכת בדרכים. עננים קדימה רגיע, ברחב גאור שבילה, אם נלך ודאי שנגיע, עד סופו של העולם. La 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 la